גדול, שירת אלון מורה, מרב השומרון. אני אומר הרב אליקים, אז זה, איך לומר, זה דור הנפילים של תלמידי החכמים, שאנחנו זוכים באמת לגדול על ברכיהם הרבה מאוד שנים. אני בטוח, הרב אליקים, שיש לרב עכשיו נחת רוח גדולה, נכון? עוד איזה... זה הקדוש אבל יש נחת רוח, אז לי לא... אם נגיד שהישיבה באלון מורה זה הבן, אז פה זה הנכד, הנכדים. ראש הישיבה, הרב דוד אמיתי, והרב איציק, איפה הרב איציק? הוא יש לו נחת רוח. מותר, נכון? אלי אסף, ידיו רב לו. אין תורה. את הדברים שבאים מאיזה מנוע פנימי מאוד גדול. תכף נגיע למשפחות כהן ומורל וניסנוביץ' וניצן עם יעקב. היינו פה לפני 4 שנים בהכנסת ספר תורה. אז היה חדר קטנטן, נכון? זה נחשב היה הספרייה. אני קודם כל ההתרגשות שלי התחילה כשנכנסתי פה בצומת למטה. כמובן דניאלה, הצלמת, המתעדת, ברשותך. דניאלה, ברגע שאביתר זה חוקי, זה כבר לא אקשן. כמובן, אורי פינסקי נמצא פה, מנכ"ל איגוד ישיבות ההסדר. כל הרמים, כמובן לתלמידים והמשפחות. כשמסתכלים על המהלך של 3 הפרשיות האחרונות שקראנו, יש יסוד מאוד מאוד גדול בבניין של כל דבר. בשתי הפרשות הראשונות, בראשית ונוח, אנחנו נפגשים בעצם עם בריאה כפולה, פעמיים בריאת העולם. בהתחלה בפרשת בראשית, והעולם סוג של נחרב, נמחה, והוא נברא מחדש בפרשת נוח. אבל שתי הבריאות האלה פועלות בכיוונים הפוכים לחלוטין. פרשת בראשית, הכיוון של הבריאה זה מן החוץ פנימה. יש תוהו ובוהו. כל המרכיבים, כל היסודות מפוזרים בעולם, והעולם הולך ומתכנס, הולך ומתגבש של חומר. כן, יקבעו המים במקום אחד, ותראה היבשה. הכל מפוזר, וזה הולך מן החוץ פנימה ומתגבש אל המציאות החומרית שאנחנו מכירים בעולם הזה. הבריאה אחר המבול היא הפוכה לחלוטין. אם תדמיינו איך נראה העולם במבול, אז אפשר להסתכל עם מיקרוסקופ כזה, עם טלסקופ. ים, כן, משטח ענק של שממה מוחלטת של מים, ואם תסתכלו טוב טוב טוב, תוכלו לראות במרכז איזו קפסולה קטנטנה כזאת, גרעין קטן, שמקפל בתוכו את פוטנציאל החיים של העולם החדש כולו, זרע עם DNA, ולאט לאט אחר כך מן התיבה הקטנטנה הזאת, זה הולך ומתפשט, הולך ומתרחב וחוזר ונעשה עולם שלם. בריאה מן החוץ אל הפנים, ומן הפנים אל החוץ. מה מחזיק מעמד ומה לא מחזיק מעמד? אז הבריאה הראשונה לא מחזיקה מעמד. וכמו הרבה דברים בבריאה שהקדוש ברוך הוא בהתחלה מציב איזה אידאה, יש היגיון גדול בלברוא מן החוץ פנימה. זה מין מבט כזה שמבטא תפיסה שכל העולם הוא טוב. אפשר ללכת בחוץ וללקט דברים טובים מכל דבר ולבנות. באמת יש בזה אמת, אבל זה לא מחזיק מעמד בעולם שלנו. הולכים לאיבוד, מתפזרים. ודרך הבניין הנכונה שמחזיקה מעמד זה כשיש התכנסות פנימית, בניין פנימי, כך בונים משפחה, מתכנסים פנימה. וההתכנסות הפנימית הזאת יש בה גם הרבה היבטים לעומתיים כלפי החוץ, קדושה שנשארת פנימה. כך בונים אישיות, כך בונים עם, יש בית מקדש, יש כהונה, יש איזו התמרכזות כזאת שבונה עמוד שדרה, ומתוכה אפשר אחר כך ללכת ולתקן עולם במלכות שלה.
והיסוד הגדול הזה מקבל עוד איזה קומה נוספת באברהם אבינו, שנותן עליו שכר כולם. יש פה קושייה גדולה, את הקושייה ראיתי בספר של אברהם דוב, זכר צדיק לברכה, אני אבל עונה קצת אחרת. מה הייתה השליחות של אברהם אבינו בעולם? מה הייתה השליחות שלו? מה הוא מסר את הנפש עד גיל 75? גם אחר כך, דרך של צופה, מעשה אבות סימן לבנים, אתגרים. אבל לנו זה נראה כזה, הכל סבבה, לך לך, עשרות שנים, זורקים אותו לבית הכלא, ולכבשן האש. מה השליחות שלו? מה משימת חייו? מה משימת חייו? נו, לתקן עולם, נכון? את כל העולם. לקרוא בשם השם בעולם. זה השליחות של אברהם אבינו. מה היה מתבקש שיהיה השכר שלו? מה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו? ראית, אתה כזה צדיק, אתה כזה מסירות נפש, אתה כזה יפלא. מה? אני מלא את המשאלות שלך, נכון? מה הוא מקבל מהקדוש ברוך הוא? לך לך, והברכה, והגדלה שמך, תהיה ברכה. תראה, אני ביקשתי משהו לעצמי. הקדוש ברוך הוא, מה אתה נותן לי? אברהם אבינו ביקש משהו לעצמו. הוא ביקש. מה הוא ביקש? הוא רוצה את כל העולם. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הדרך להגיע לכל העולם, זה, יש עכשיו אילנו של אברהם אבינו, יש התכנסות פנימית, הולכים ליצור עכשיו עם, לך לך, לך לארץ ישראל, תתכנס שם, בסדר, זרח, ויש איזה כור שמצרף. בסוף, בקצה, יכירו וידעו כל יושבי תבל, וביום ההוא יהיה השם אחד, אבל זה ייקח אלפי שנים. והדרך היא ההתכנסות הזאת, הפנימית, שמתעצמת כל כך. כמה זה בולט בדור שלנו, בדורות שלנו, בגאולה הנפלאה שלנו. כמו שהישיבה הזכיר, שתי הבחינות של השיבה אל ארץ ישראל, יש מאמר נפלא של הרב זצ"ל, על הפסוק, מי אלה כי אב תעופנה וחברים אל ארובותיהם. אומר, אב זה שתי הבחינות של השיבה אל ארץ ישראל. אב תעופנה זה כוחות חיצוניים שדוחפים, הרוח דוחפת את העננים, אנטישמיות, שואה, רדיפות, אבל יש קיונים אל ארובותיהם, כמו שהיונה בערגה גדולה שבה אל הקן, באיזה מבוע פנימי, באיזה דחף פנימי כזה שמתחבר אל הקן. כך שווים לארץ ישראל בדורות שלנו. ומי מוביל את זה? בתי המדרש מובילים את זה. ומובילים את זה, אני לא רוצה להאריך, בערבות גדולה. יש מדרש גם כן מדהים. בעבור, איכות ועד צרוך נעל, זכור לנעל של יבמים. מה מברכים אחרי חליצה? שקט שלנו אותה בציוונו, לא זוכר אותה בדיוק. לשמור חוקיו של אברהם אבינו. מה הקשר? איכות ועד צרוך נעל. אברהם אבינו נכנס בקשרי המלחמה, כמו שאמר ראש הישיבה, מתוך ערבות חד משמעית, לבנות את בית אחיו. לא, זה הזכר, השארית לאחיו. והוא לא מוכן לערב בזה שום חשבון זר. כשבא אליו בן הסוף אומר לו, קח כסף, אל תערב לי חשבונות זרים, אל תקלקל את התואר של הערבות ההדדית הזאת. ולעומת זאת, שמישהו צריך, כן, אח, שצריך לבנות את בית אחיו, ונכנס כל מיני חשבונות, זה לא מתאים לו והוא לא יכול, אז אומרים לו, חביבי, לך תלמד אברהם אבינו את החליצה. אבל הערבות הגדולה הזאת, ולקיחת האחריות הזאת בכל המרחבים של העשייה, מגיעה מתוך התכנסות ברורה, מתוך בית מדרש, מתוך ציבוריות, מתוך תורה, מתוך זהות כל כך ברורה, שהולך ומתברר כמה היא הכי כללית, הכי לוקחת אחריות, הכי... ונסיים רק לספר מה עברנו בשנתיים האלה באנקדוטה הקטנה שקשורה למקום הזה. ואני אומר, לשלושת ההורים שאיבדו את הילדים במלחמה הזאת. אחרי שנרצחו הלל ויגל יניב השם מקום דמם פה בחווארה. באתי לראש הממשלה בתפקידי כשר במשרד הביטחון. אני מתבייש לספר את זה, אבל להבין איפה היינו ואיפה אנחנו עכשיו. ואמרתי לו, תשמע, תשובה ציונית עולמת במינימלית, נכון? זה עכשיו לאפשר התחייבות של הממשלה הקודמת. הם לא קיימו, אנחנו לא קיימנו. 8 חודשים לדעתי כבר היינו בתוך הממשלה. זה בלתי נתפס. הייתה ישיבה, ראש הממשלה, שר הביטחון דאז, עבדכם הנאמן, הרמטכ"ל, ראש השב"כ, ראש אמ"ן, ראש אמ"ץ, אלוף פיקוד מרכז ומתאם פעולות הממשלה, מתפ"ש. חס וחלילה, במילים פשוטות זה יביא את המזרח התיכון, אבל אנחנו נעלה לאביתר, הבטות מלמטה יעשו בלגן, זה ידליק את יהודה ושומרון,
יהודה ושומרון תדליק את עזה, עזה תדליק את לבנון, ואנחנו חבית חומר נפץ, צריך לשמור על שקט, כי צריך להתעסק עם איראן. זה תמצית הקונספציה של 20 שנה שקדמו למלחמה הזאת. נתנו למפלצות נוראות ואיומות להתפתח לנו על הגבולות. אותה תוכנית קאסם סולימאני שלא הכרנו, המודיעין שלנו לא הכיר אותה בשלמותה. תוכנית להשמדה קונבנציונלית של מדינת ישראל, אותו משל התמנון, נכון? יש ראש תמנון, הוא בונה זרועות, שלא נוכל לגעת בו. רדואן, דיוויזיית קומנדו שכובשת מצפון, נוח'בות, חמאס, 35,000 לוחמים מיליציות פרו-איראניות שמחכות באיראן, בעיראק, אחרי שהתאמנו 10 שנים במלחמת האזרחים בסוריה, כדי להיכנס מהגבול המזרחי שלנו, עם ערביי יהודה ושומרון, ערביי ארץ ישראל, שעברו המון עידוד מפרעות שומר החומות, כל הדבר הזה עם עשרות אלפי טילים במקביל. עכשיו, שבו בנפשכם שאנחנו מקבלים את המודיעין בסוף השנה האזרחית שעברה, שאיראן דוהרת לפצצה ומשלשת את קצב יכולת ייצור הטילים הקינטיים שלה, כך שתוך שנתיים יש לה 10,000 טילים שמכוונים למדינת ישראל. זאת מטריה שנותנת חסינות שמאפשרת לדהור לפצצה, ואנחנו חייבים לתקוף. ואנחנו יוצאים לעם תל אביב, וכל טבעת החלק הזאת עומדת בשיא כשירותה, ואנחנו אפילו לא מודעים לה. ידענו, אתם יודעים, מודיעין זה כמו שנותנים לפעמים לילדים, נכון, יש כזה דף עם נקודות, והילדים צריכים להעביר. היו הרבה נקודות. הרצי, המרמטכ"ל הקודם, נתן לי פעם הגדרה יפה, כשהתחלנו את התמרון בלבנון, בכפרי המגע. ואז לאט לאט הולך ומתברר התמונה, כמה תשתיות עד קרקע, וכמה נשק, וכמה... שאלתי אותו, תגיד הרמטכ"ל, אחד הדיוני הקבינט, ידענו? אמר לי משפט מאוד יפה, ידענו, לא היינו מודעים. ידענו שבנ"צ הזה יש בונקר, ופה יש מנהרה, ופה יש איזה... לא הבנו את ההיקף של הדבר הזה. והקדוש ברוך הוא הכריח אותנו, אותך השם כי ענפת, בסתירת לחי כואבת מאוד. הכריח אותנו להפוך את הקערה, לחתוך את הזרוע שנקראת עזה, חתכנו עד המרפק, אנחנו נחתוך בעזרת השם גם עד הכתף. לחתוך את הזרוע שנקראת חיזבאללה, לחתוך, נחתכה, ואנחנו השלמנו את המשימה, הצבא שאסד בנה 40 שנה בשבוע. ביהודה ושומרון אנחנו באמצע הדרך, אבל יש גם שינויים משמעותיים בתפיסת הביטחון כאן, לא מספיק. ולהגיע למצב שבו כשצריך להתמודד עם הראש של התמנון, אין זרועות שחונקות אותך. את זה עשתה המלחמה הזאת. והיא באמצע, כן. ויש אתגרים, ויש דילמות. וצריך להיות עם יד על הדופק ולוודא שזה מסתיים כמובן בניצחון מוחלט, בהשמדת חמאס, בסרת האיום ובהתיישבות. דניאלה צודקת. איפה שאין התיישבות, אין ביטחון. אפשר לנסות לברוח מבשורה. אפשר לנסות... טוב, הלכתי כבר הרבה, די, צריך לסיים. אסור לברוח מבשורה, אנחנו לא עברנו את כל מה שעברנו. שוב, ברוך השם, היו ניסים גדולים, היו ישועות גדולות, והצלה גדולה, והתקדמות. יוסי הזכיר שאביתר, אחרי 30 שנה, גם זה צריך להגיד דניאלה, 30 שנה לא הקימו יישובים חדשים, הכל היה. ואביתר באמת פרצה את הדרך, על הדרך 50 יישובים חדשים ביהודה ושומרון. ולא אני, ענקות של אנשים במקומות אסטרטגיים וגם בעזה, כי אין מה לעשות. כי קודם כל כי זו ארצנו, כי זו ארץ ישראל. ובסדר, צריך להביא לשם את ההנהגה, צריך להביא לשם את עם ישראל, כמו שהבאנו אותו לאביתר, וכמו שהבאנו אותו ליישובים נוספים, ככה זה עובד. אחרי המעשים, השכול לבבות, ובהרבה מסירות ובהרבה ערבות, גם הערבות של הנועם, גם הערבות של הערבות הדתית, כמו שהישיבה אמר, וגם ערבות של נועם, של סבלנות, של איפה להיות נחוש ועקשן, איפה לדעת רגע. זו חוכמה גדולה מאוד, ועם הרבה תפילות, ועם הרבה הבנה של איפה הכל מתחיל, ואיפה שיש ישיבה, יש יישוב, והכל בא מתוך תורה, הכל בא מתוך בית מדרש, הכל בא מתוך מסירות נפש על תורה, על קריאת שם השם בעולם, המשך אותה שליחות גדולה של אברהם אבינו, עם הבנה, למשל הכרם של הכוזרי, שאין לו לעשות את השליחות הגדולה הזאת, אפשר לעשות רק בארץ ישראל, אז שנזכה בעזרת השם, מתוך מסירות נפש גדולה. וכן, אפשר להגיד לריבונו של עולם, משובה ונחת ימשהו, מספיק, יש לה ציפור, זה זוהר מזעזע, לא הכרתי. יש מספיק דם לטבול בו את הציפור החיה. להגיד לריבונו של עולם, מספיק דם. תן לנו עכשיו לשחרר את הציפור החיה,
ולצאת באמת, להרחיבי מקום, מעלך, בריות, משכנותייך, בעזרת השם, שנזכה לראות בהמשך עניינה של ארץ ישראל, מתוך תורה, מתוך נועם, ובהמשך ישועתם של ישראל, וניצחונם, ובהמשך התקרבותם לאביהם שבשמיים. המלחמה הזאת, דיברנו עכשיו על ארץ ישראל, איזה תהליכים היא מחוללת בעם ישראל, זה אין לתאר פשוט. שיהיה בדמי חיים, בעזרת השם, לחיים אמיתיים, גדולים, של תורה, של ארץ ישראל, של עם ישראל, ושל גאולה, עד לבניין בית המקדש, במהרה בימינו, אמן.